תרופה חדשנית של חברה ישראלית עשויה להיות פריצת דרך עולמית בטיפול בחולי סרטן הלבלב. החומר שמוזרק ישירות לגידול מצליח להקטין אותו. עוד פרטים על הניסוי מביאה כתבתנו לענייני בריאות הילה אלרועי. הפרופסור זימן אותי והודיע שיש לי סרטן בלבלב. ובהמשכו של עניין הומלץ לעשות טיפולים כימותרפיים. שחק. כך פתאום באמצע החיים קיבל דוד אשכנזי, רק בן 59, את הבשורה על כך שנותרו לו חודשיים בלבד לחיות. למען האמת, אני קיבלתי את הבשורה שהייתי בטיול בניו זילנד. במקרה טייל איתי חבר טוב שהוא רופא. ראיתי על הפנים שלו שזה לא מסוגי הסרטן הקלים. אני הראתי 35 קילו. כן, זה חלק מהסימפטום של המחלה. סרטן הלבלב נחשב לאחד הסרטנים האלימים ביותר. אצל מרבית החולים המחלה מאובחנת כאשר לא ניתן כבר לכרות את הגידול, ולמעשה לרופאים אין הרבה מה להציע. אלא שאז הציעו לאשכנזי לקחת חלק בניסוי של חברה ישראלית בשם ביוקנסל. טיפלנו אישית ב4 חולים כאלה, הזרקנו את התרופה של ביוקנסל ממש לתוך הגידול. עשינו 4 זרקות תוך שבועיים. תוצאות ראשונות היו מעודדות. אני זכיתי להיות מחובר לחברה הזאת, כי הם נתנו לי אורח חיים גבוה יותר. בן אדם שלא יעדו לו חודשיים, חי 12, סך הכל לא רע. פריצת הדרך של החברה הראתה קרן אור ראשונה בכל מה שקשור לטיפול בסרטן הלבלב. ב-90% ממקרי סרטן הלבלב נמצא גן בשם H19. החברה פיתחה טיפול שמנטרל את הגן הזה, שלמעשה מזין את הגידול. דווקא הניסוי הזה עשה מהפכה אצל אבא שלי, פתאום הוא מחייך, פתאום משמחת חיים, יש תקווה חדשה לכולם, לבת זוג, לילדים. לפני כשנה החלו הניסויים הראשונים בבני אדם בישראל. הטיפול ניתן בינתיים ל9 חולים בלבד, אבל זכה להצלחה רבה. מתוך החולים האלה 8 חולים נעצר הגידול, ל6 חולים הייתה הקטנה בגידול, ו2 חולים הפכו לנתיחים. בימים אלו עמלים בחברה על התחלת השלב השני של הניסוי, שיערך על למעלה מ100 חולים, בתקווה שגם האישור המיוחל מה-FDA יגיע. החזון הוא לנסות ולהביא מרפא לאנשים האלה, ואני יכול רק להתפלל עבורי ועבור אנשים שגם נצליח.